אוקיי, אז חזרתי. טוב, אז יאללה, בוא נתחיל לאסוף דברים. זה כמו סקייוורס, שאתה חוצה דברים ואתה מקבל דברים אחרים. מים? אז טוב, בוא נתחיל לאסוף דברים. ואני אסביר לכם, יש לכל קבוצה זומבים, ואני עם עוד אחד, ויש לכל קבוצה זומבים, ולאט לאט הורגים את הזומבים, מורידים, אם אתם רואים בצד האחוזים, נגיד 100% שמרביצים לזומבים שלהם, אז יורד האחוזים. וגם לי זומבי, זה הזומבים שלי שמרביצים לו, יורד האחוזים, ובסוף שנגמר כל האחוזים יורדים, אז כאילו, אם הורגים אותך, אז אתה מת, זהו, אתה לא חוזר יותר. טוב, אז יאללה, בוא נתחיל לחצות, להשיג דברים. מקווה שזה יביא לי לב. יש עוד משחקים חדשים בשרתים האלה, אז אולי אני אצלם אותם בהמשך גם. כמו שאתם רואים, גם יש את זה, אחרי שזה יורד אפשר להתחיל להרוג להם את הזומבי ולהרוג אותם ולהפיל אותם מהעולם וכל זה. לפעמים גם זה עם יותר אנשים בקבוצה, עכשיו זה אחד אחד בכל קבוצה, אני ועוד אחד. יש פה גם צ'סטים אם אני לא טועה, כמו בסקייוורס. אני לא יודע בדיוק איפה פה הצ'סטים, כי יש מכל מיני מפות ולא שחקתי בכל מפות, שחקתי בחלק. הנה, כבר אפשר להתחיל להרוג, אני רואה. טוב, אני לא יודע איפה הצ'סטים, היה לי, הוא לקח כבר, לא בטוח. אני יכול לחפש גם, לא ממש דחוף לי, אני יכול להכין גם דברים, עסקתי פה. הנה, מכסה דיימונד. יש לי פה דיימונד, אני יכול להכין איזה משהו. יש לי עץ עליי? כן, יש עליי עץ. יש פה קרפטינג טייבל. אני רואה שאני צריך להכין קרפטינג טייבל, או יש באחד הבתים האלה. רק שלא יבואו להרוג את שלנו בינתיים שאני מכין. יש פה צ'סט אחד, לא צריך פה כלום, אני אקח רק את האופן נראה לי, ואת זה אני יכול לקלור אותם ולהרוג אותם. יש פה עוד קומה, אני רואה, אם אני לא טועה זה עוד קומה. מה זה המדרגות השבורות האלה? טוב, לא משנה, אני איך להכין לי דברים קודם. גם אם אתם נופלים בעולם וזה, לא נעלם לכם הדברים, הדברים נשארים. פשוט הקטע פה זה להרוג את הזה שלכם, את הזומבי שלכם, אחרי שאתם הורגים אפשר להרוג אחד את השני וזהו, ואתה לא חוזר יותר. אז כאילו הקבוצה שלך הפסידה. בוא נכין חרב דיימונד. מה עוד אני צריך? אני אכין לי נעליים. הנה דיימונד. נראה שזה יהיה גם פרק ארוך, כי זה ייקח הרבה זמן להרוג, תלוי. אני רוצה גם ללכת להרוג את הזומבים שלהם. או שאני אשיג עוד דברים, אני לא יודע. טוב, בוא נלך להרוג, אני יודע מה? יודעים מה? איך להרוג. וגם לוקח, אחרי שאתם מתים, לוקח לכם זמן לחזור איזה כמה שניות. אז בינתיים יכולים להרוג לכם את הזומבי בקלות. כי אם הייתם חוזרים תוך שנייה, אז לא הייתם יכולים להרוג את הזומבי, כאילו מהר. כי הם היו נלחמים בכם. הנה, בואו נלך לכחולים, יודעים מה? הכחולים זה הקורבן הראשון שלי. נחסל אותם, כחולים אתם... רגע. אני הכתום, אני הגולד, הזהב, הזהב צריך לנצח היום. להסתער, אין פה אף אחד, אף אחד לא שומר על הבייס. או, יש כאן אחד, טוב בוא נתחיל. הורדתי להם 96%, יש פה אחד שנלחם בי, אבל לא מעניין אותי, אני אטפל פה זומבי. וואה, עזוב אותי. טוב, הייתי יכול לקלול אותו דווקא ב... הנה תראו, עכשיו אני אחזור ואז אני אלך להרוג להם עוד טיפה. נשאר להם, אין להם עוד הרבה אחוזים. אני צריך להרביץ להם עוד טיפה ולגמור אותם. לא כזה הרבה, אבל יש להם. אני יכול גם לאנשי דברים, אבל לא משנה, לא אכפת לי בינתיים. קודם נסתער להם על הבייס. תראו, לכל דבר יוצא אור אחר. כאילו לכל קבוצה, כי זה של הקבוצה שלהם. נגיד כחול יוצא כחול, אז בוא נלך לכחול. להסתער, אני מקווה שאין להם אף אחד ששומר על הבייס. יש כאן אחד, אבל הוא לא נראה ישים עליי לב, אולי ישים, אני לא יודע. רק שלא ירביצו לנו גם לזומבי. ואז אחרי זה אני אתחיל להרוג, אחרי שנהרוג את הכחולים, נשמיד אותם. למה הוא קופץ למעלה הזומבי? אין לי גם, אני צריך לאכול דקות. עזוב אותי, תפסיק, נו בוא בוא. מה הוא קופץ? לא הבנתי. עוד טיפה, אלא בוא נחסל. חסל! נו מה אתה מעיף אותי?
אני רואה שלא, אני לא לבד פה, יש מישהו שעוזר לי. בטח מהקבוצה השנייה. בינתיים לנו, ולעוד קבוצה יש 100. לנו ולפירוקים. הנה, הנה, חבר... וואו, לא איתי. הם מרביצים לי. עוד טיפה, נשאר. 19%. טוב, נלך לעוד מתקפה אחרונה וזהו. נהיה גמורים. אחרי זה פשוט נצטרך להרוג אותם, וזהו. איזי פיזי. מה? אני לבד? הוא נטש אותי. נו מה, עזובתי, אני רוצה פשוט ללכת לבייס שלכם. למה אני לבד אבל? איזה בסה. הנה הוא חזר. פשוט הוא מת. לשנייה חשבתי שהוא נטש אותי. אני טוב לו. יש פה מישהו, ראיתי מישהו. הוא מרביץ לי, נראה לי זה שאיתי הוא קצת גרוע. בוא נגיד הוא לא השחקן הכי מחודד. נפלתי בטעות. שט. עכשיו הם התעללו לנו בבייס. זה לא טוב. אם הוא לא הורג אותו, אכלנו אותה. ניסיתי להעיף אותו מהעולם ואני נפלתי בטעות. עכשיו בוא נלך לבייס להם עוד פעם. להסתער. אני רק אחת להם את הכסף מהבייס. מה? נראה לי כבר חיסלו את הזומבי. זה הזומבי שלהם? אם אני לא טועה. למה לא יוצא אור מהזומבי? נראה שזה זה, אני לא בטוח. נו, הוא לא נותן לי, לנו, אנחנו... פאק, מישהו רואה שם את הבייס. לא. אני חוזר, אני חייב להרוג אותו. איפה זה איתי? הוא לא עוזר. תראו, איזה דברים יש לו, תראו מה לי יש, כלום. דברים מאפנים. טיפול מהעולם, יא אפס. חבל שאפשר לעלות לזה, יש לנו את החיים. לנו, וואו, שיט, לנו נשאר קצת חיים, לזומבי. אני לא רוצה למות ראשון, כאילו הזומבי. הנה, התחילו גם להוריד את הזה של הכחולים. לכולם עכשיו יש לו. עכשיו זה הבעיה, עכשיו אני צריך לחסל להם את הזומבי. הם יותר מדי מתקמפרים בבייס שלהם. אני היחיד שנהיה לי פורץ פה. הם עושים לך רם דווקא, אבל... הנה, הלך, אין. זהו, כחולים רק הם מתים וזהו. הם אכלו אותה. יש פה גרין. תמות, אפס. יש לו חליפה יותר טובה משלי, אני לא יודע אם אני הורג אותו. או לא. איך זה הגיוני? אני הרבצתי לו יותר מכות והוא הרבצתי לי פחות והוא הרג אותי. אני לא מבין מה קרה כאן. אין לי מושג, והכחולים הלכו, זהו, אין יותר כחולים. לפחות אני לא אפסיד ראשון. זה שאיתי לא נראה לי יודע ממש איך לשחק. אני לא יודע מה הוא עושה. לאיזה בייס נלך טוב, הכחולים הלכו לעולמם. נהיה בא בתור. נו מה, תן, לך לבייס שלי. עזוב אותי, לך לבייס שלי. לך לבייס שלי. הסושי לך לבייס שלי. אם הוא ילך, אכלתי אותו. נראה לי שהוא באמת הלך. הוא הקשיב לי. הנה, זה שאיתי הורג, הנה, הוא עוזר לי. אנחנו נותנים את הבייס. הם הולכים, זהו, למות. זה שתיים הולך להרס. או, שתיים על אחד? תנו לי עוד טיפה, לא. נשאר להם עוד... פחות מאחוז, נראה לי. לא, הוא הורס לנו את הבייס. לא, זה לא טוב, זה לא טוב, מישהו בבייס שלנו בזמן שאני נלחם. זהו, הלך הבייס. גם אם הבייס שלנו נהרס, אז אנחנו מתים. עוד שנייה, הרקתי את ה... את הסגולים. איזה בסה. טוב, חברים, אני אבדוק כמה זמן נשאר לנו, ואני אחזור אליכם. אוקיי, חברים, אז חזרתי, נגמר לנו הזמן בערך, כי אני צריכה ללכת. אתם מוזמנים ללכת לנו על מפות, על מודים, או על שרתים, ואולי אני אצלם אותם, סתם קיבלנו לשחק, או בחוקר השרתים שלי, או לא יודע, נראה.
טוב, אז נתראה בפרק הבא. אם אהבתם, אתם מוזמנים לתת לייק, תגובה על מה שדיברתי איתכם, וסאב, ויאללה ביי חברים, נתראה בפרק הבא.